אז שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של כפר, והיום אנחנו משחקים עם החברה הגדולה. לצערי, הקולן הקשיח שלי קרס, אבל למזלי, כל מה שצילמנו היה שמור בגיבויים, אז אנחנו נמשיך בדיוק מאיפה שעצרנו. רק העריכה תהיה טיפה שונה, והפתיח יהיה טיפה שונה, והכל יהיה טיפה שונה, כי את הדברים המקוריים אין לי. אז אני מאחל לכם שתהנו, ובאופן כללי, כן, שיהיה לכם נחמד מהפרק הזה של החברה הגדולה, שצולם ביולי 2017. הלו? כן! בטח, בטח. I'm a handle my business and I'm a lord. This is the lobby, so I think we can take another layer down. Oh wait. Walking white side, bright side, white side, Marcelloy, white side. Whatever side is the side of whatever. You are welcome in our country of whatever. Call the police. Call the whatever. There will be no peace. טוב, סידרתי תאורה בקומה. גלאס. כל שיש. פאפו סידר פה מעלית שיורדת כל הדרך עד לכאן. ואני אלך, אני אנצ'נט לך בואו. אוקיי. שם לך אינפיניטי ופאוור. נשים את הווירס טרמינל, את זה, את זה, את זה, את זה. אם אתה יכול בבקשה, תכין כמה גולדן אפל, אבל עתיר המאפן, לא הנוט שאפל. אוקיי. כדי שיהיה לנו ריג'נריישן. וואו, גברת. יש לך כובע אברהם לינקולן. לא כואב. וגם לא יהיה לך חם, עכשיו קיץ. בעצם כשהפרק הזה עולה יכול להיות חורף. אולי חורף גרעיני אפילו. טוב, ברמת העיקרון. הכנתי לנו טורצ'ס, יש בהם מסיסטם. דיוויז'ן סיג'י? למה? למה שייט? מה שייט? לא שיט שמצאתי דיוויז'ן סיג'י. שיט כי לא הבאתי אנדר, איי אוף אנדר. כן. מצאתי את השער. אתה פה אתה? כן. קונס
assuming. אתה שום אותם ועדיין כתוב בצ'אט. אוקיי. שנייה, תן רק להגדיר את זה כפיצוצים. אוקיי. בוא נעשה את 360. 3, 2, 1. ג'רונימו! מה? היה לי לגן, אני נכנסתי ללב. גם אני. אני כפה, אני שרפתי למעלה. אוקיי. אתה יודע למה טובה, אתה יודע למה טובה הכפפה? לזה. יאפ. או פאק. שכחתי את זה. וואו, זה מפיל, זה הורס גם את האובסידיאן. מה הורס? הפיצוצים. אימא לנד. בוא נראה כמה דמי זה עושה לה... וואו! או, זה עושה לי הרבה! כן... חכה איפה, אני אתפסת אותה מן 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 יק... בום! טוסי! אה! אם אתה מביא פויזן! דרך אגב, צריך לא לעשות ספאם יותר מדי כי החום עולה ואז זה... החום זה הבר ליד האנרגיה? צריך לכוון טיפה יותר נמוך. נראה לי הורדנו הכל. אני אעשה את הפיצוץ, לא נראה לי. היי! וואו, מה הוא עש... מה? What the fuck? כן, זה הארדקור אנד. הוא עושה כאילו... הוא עושה כאילו כל מיני תעלולים וטריקים וזה. ואני מפספס אותו עם הטעון. צריך לבוא לו באמת עם החרב. יש לו נוקבק מטורף, אתה לא יכול להתקרב אליו. נראה לי הכפפה זה הכי טוב שלו מקרים. אבל אל תשתמש בפלזמה קנון, תשתמש ב... במה? בירוק, בזה שיורר כאילו חצים כאלה. אוקיי. זה דמג וזה... נייס. לא פה מצליק, לא לקחתי ממך אפילו גולדן אפל. כן, אה? לא צריך. עד עכשיו ירד לי במצטבר אולי איזה שני לבבות. שלושה. לא, נתן לי איזה לקחת את הברה, הנה, הברה כמו את הבליר. כן. אני רוצה להתקרב אליו בשביל החרב, הוא ממש טוב. אוהו. I am invincible! איזה, תקשיב, קרב הזה אני לא יכול, הוא כל כך אינטנס. וואו, כן, אה? האם נמות? האם נשרוד את זה? אני לא יודע. אבל לפחות יש לנו כותרת קליק בייט. אלפיים ו... Winter is coming. כבר... קליק בייט לא יהיה דבר עד אז. לא, הוא לא. יוטיוב יסדרו את כל הבעיות ו... וואה, כן, בטח. ייי! אוי, תרים את כל השארד שהוא מפיל, הוא מפיל דרגון אסנס.
דרגון אסנס למה משמש? אני לא בטוח. אני ממש רוצה את הכובע הזה. יש לי סטאק וקצת דרגון אסנס והוא לא משמש בכלום. אוקיי, אני משיג את הביצה. כן. מה? זוז? טורץ' לשבור. מה? די לי לכל. זה עם פיסטון, אידיוט. לא חייב עם פיסטון, אפשר גם ככה. אני כל הפעמים הקודמות עשיתי ככה. חכה, אין לך להביא פיסטון. תשאר פה. נו, אין לי כוח לקרדיטס. מיינקראפט. טוב, יאללה, סקיפ. סקיפ. אי, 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 אי. אז ייקח את זה רבע שעה לפחות. אתה לא יכול לעשות סקיפ? אני מנסה. זה אסקייפ. ועשיתי ספון בבית. אוקיי, פיסטון. למה אמי סיסטם לא עובדת? say what? say what? what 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 say what what? חכה רגע. משום מה, אמי סיסטם לא עובדת. חכה. לא שאני מנסה להפיל עליך הכל או להוריד ממני אחריות, כן? אבל עיצוב שלך. לא, לא, היא עובדת, היא עובדת. מה אתה ישר אומר שהיא לא... אני דיברתי כאילו על טרמינל למטה. אמי סיסטם ברור שלמעלה היא עובדת. פאק יו. אני אשתף לך את הקורדינטות? כן. פאג', אני לא יכול לראות אותם. אז לך, תעשה M, תלחץ... אופשן, תעשה... מולטי וורלד. לא, נו, תעשה, אל תעשה. אז תצא מהאנד, תראה את הקורדינטות, תחזור לאנד. אני רוצה לנסות משהו, אני אנסה לפוצץ אותה. עם הכפפה. לא, אני אהיה חסינה. חסינה. וסיימנו מיינקראפט. טוב, תודה שצפיתם. תודה רבה שצפיתם, את הסדרה נחמדה. טוב, אני חוזר לאנד, בסדר? טוב. What we do is go back, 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 back. Do, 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 la, do, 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 la, do. Okay. איפה הביצה? Okay. את האג, את הביצה. תכלס? זה לא צריך אותה בכלל, כאילו אני גם לא צריך לעשות לה פיקאפ עם ה... תגיד, רשום לך שזימנתי משהו? כן. כן, רשום האמת. ספון... ספון אחוז אס אלדריך קונסטרקט, הזמצות לגינגס. ספון אנדר מייג', ספון אנדר מייג', טרסטי לגינגס, פרידות לגינגס ולגינגס.